בעולם, ככה הוא גם מופיע בספר השיאים של גינס. כשאני אומר המדבר הקטן בעולם, צריך לזכור שהמדבר הגדול ביותר בעולם זה מדבר סהרה, שהוא פי 1,500 פעם מדבר יהודה, רק כדי להבין. כשאני אומר המדבר הקטן בעולם, לפני 10-15 שנה עשינו כמה חבר'ה במילואים, יצאנו מנחל קדרון שנמצא בעצם בהר הצופים ב-4 בבוקר, באזור 1-2 בצהריים היינו בנחל קדרון בתוך המנזר, שתינו מים מהבור מים של הנזיר, שאנחנו ניכנס אחר כך עוד חצי שעה, והמשכנו בעצם עד לאזור של הקומראן, עד השפר של נחל קדרון בתוך ים המלח. חצינו מדבר ב-12 שעות הליכה ואנחנו ג'ובניקים. זה נקרא המדבר הקטן ביותר בעולם. במאה הרביעית לספירה קרו שני דברים בעולם. אחד, נבנתה הכנסייה הראשונה בעולם. מישהו יודע מה זה הכנסייה הראשונה בעולם? כנסיית הקבר בעיר העתיקה ברובע הנוצרי, הסוף של הוויה דולורוזה. הכנסייה החשובה ביותר בעולם והראשונה הקדושה ביותר הנוצרים, כנסיית הקבר בעיר העתיקה, ונבנית גם הכנסייה השנייה בית לחם. האתר השלישי החשוב בעולם בקדושתו לנוצרים זה קסר אל יהוד שנהיה בו היום.